טוב חברים, אני מתחיל איתכם מהסוף. אתם הולכים לצאת מפה עם כלי פרקטי, איך ליצור סרטון, איך לבנות מודעה, שתעזור לכם להגדיל את ההכנסות בעסק שלכם. היום בעזרת קמפיין ממומן, אנחנו יכולים לחשוף את התוכן לקהל היעד הרלוונטי. לדוגמה, אם יש לי עסק לפתרון פטריות ברגליים, אני יכול לחשוף את התוכן לאנשים שעכשיו יש להם פטריות ברגליים. עכשיו, לא יעזור לי סתם לחשוף להם תוכן, אני צריך לדעת איזה תוכן לחשוף להם. תוכן מדויק שיגרום להם להפוך מצופים ללקוחות משלמים, וזה בדיוק מה שאני הולך להסביר לכם היום. היום אני הולך להציג בפניכם תבנית שעזרה לי ולעשרות בעלי עסקים שעובדים איתי להכניס יותר כסף בעזרת קמפיין ממומן. היום הקריאייטיב הוא החלק הכי חשוב בקמפיין. בסופו של דבר מאחורי כל סרטון יש בן אדם ואנחנו צריכים לדעת להשפיע עליו. אנחנו צריכים לדעת לקחת את הכוח של קמפיין ממומן וליצור סרטון חזק שיהפוך את הצופים שלנו ללקוחות משלמים, יגדיל לנו הכנסות בעסק ויממש את הפוטנציאל של העסק שלנו. נעים מאוד חברים, אני יצקן בן 23 מרמת השרון, בעלים של משרד הפרסום האותנטי. אנחנו עוזרים לעשרות בעלי עסקים להכניס יותר כסף בסוף החודש בעזרת שיווק מדויק. בנוסף ניהלתי ימי צילום בהפקות של תוכניות טלוויזיה, כוכב הבא, מאסטר שף חתונמי, ובעונה האחרונה הייתי אחראי על האולפן של הרוקדים כוכבים. אבל לא באנו לדבר עליי, באתי לתת לכם כלי פרקטי שתוכלו לצאת מפה ולהתחיל לתת בראש. יאללה, בואו נתחיל. אני מכריח אתכם לקחת דף, לקחת מחברת, עט או עיפרון, ולרשום את מה שאני אומר לכם פה. אתם חייבים, אני מכריח אתכם. יאללה, בואו נצלול. טוב חברים, התבנית מחולקת ל5 שלבים, בואו נתחיל עם השלב הראשון. השלב הראשון הוא שלב הפתיחה. בעצם היום, ב3 שניות הראשונות של הסרטון, אנחנו חייבים כבר לתפוס את תשומת לב הלקוח. אנחנו חייבים לתפוס את הצופה ב3 השניות הראשונות. לא תפסנו אותו, הוא פשוט ימשיך לגלול. עם כל התוכן ועם כל ההיצע וכל הטירוף הזה שיש ברשתות, אנחנו חייבים ב3 שניות הראשונות כבר לתפוס אותו. איך אנחנו עושים את זה? 2 פרמטרים. הפרמטר הראשון הוא לפנות ישירות לקהל היעד הרלוונטי שלנו. לא מעניין אותי שהסרטון יהיה רלוונטי לכולם. מעניין אותי שהסרטון יהיה רלוונטי לסוג האנשים שצריכים את השירות שלכם. אנחנו צריכים כבר בפנייה לפנות לאותם אנשים. לצורך הדוגמה, אם אני קוסמטיקאית, למרות שאני לא קוסמטיקאית, אני בעצם אפנה ישר לקהל יעד שצריך את השירות שלי. לצורך הדוגמה, אם יש לי טיפול באקנה, אקנה זה חדשקונים, אז אני בעצם ארצה לפנות לבנות או לבנים שיש להם אקנה. אבל לא יעזור לי רק לפנות אליהם, וכאן נכנס הפרמטר השני, אני צריך בפנייה כבר להכניס להם את הכאב, להציף להם את הבעיה. לא יעזור לי רק להגיד, סובלים מאקנה, זה לא עובד היום. אנחנו צריכים גם לפנות אליהם וגם להציף להם את הבעיה, לגעת להם ברגש. איך כן עושים את זה נכון? הביטחון העצמי שלכם נפגע בגלל אקנה בפנים. גם אמרתי להם אקנה בפנים וגם הצפתי להם את הבעיה. נגעתי להם בנקודה שבשבילה הם מוכנים לשלם לי כסף. ב3 שניות הראשונות של הסרטון זה הכי חשוב. בואו נמשיך לשלב 2. אוקיי, אחרי שמשכתי את הצופים ואת הלקוחות הפוטנציאליים שלי, אני חייב להסביר להם בשלב השני מה הם הולכים לקבל. עכשיו שימו לב, המשפט הכי חשוב שאני הולך להגיד היום. אתם לא מוכרים שירות, אתם מוכרים פתרון. אם אני קוסמטיקאית ואני מוכר טיפולי אקנה, הטיפול הוא רק המתווך בדרך. אני נותן ללקוח שלי ביטחון, אני נותן לו שקט נפשי. הוא משלם לי כסף כדי להרגיש יותר טוב עם עצמו, לא כדי שאני אשים לו משחה על הפנים. הבנתם? אליפות. בשלב הזה אנחנו רוצים להסביר ללקוח מה הוא הולך לקבל ולא איזה שירות הוא הולך לקבל, ממש כמו שציינתי עכשיו. בשלב הזה אני לא בא ואומר לו, תבוא אליי, אני הכי טוב, אני הכי מדהים, יש לי טיפול מיוחד שהבאתי מאוסטרליה. לא, זה לא יעבוד. אני צריך בשלב השני לגרום לו להרגיש מה הוא הולך לקבל. מה כן צריך להגיד? אתה מבין שאפשר להחזיר את הביטחון העצמי, אתה מבין שאפשר להחזיר את השקט הנפשי הזה, אתה מבין שאפשר להחזיר אותך למצב שאתה רוצה להיות בו. אני כבר נותן לו את מה הוא הולך לקבל. הוא לא מעלים את האקנה, הוא הולך לקבל ביטחון, הוא הולך לקבל שקט נפשי, ובשלב השני זה מה שאני רוצה להעביר לו. אוקיי, בשלב השלישי, אחרי שהסברנו לו מה הוא הולך לקבל, אנחנו צריכים ממש להסביר לו מה זה דורש ממנו. בשלב הזה אנחנו רוצים להסביר על השירות עצמו. בהסבר שלנו לשירות, אנחנו צריכים להדגיש שמה שנדרש מהלקוח, זה קצת לעומת הערך שהלקוח מקבל. לצורך הדוגמה, אם עכשיו הוא הולך לקבל פה ערך שאנחנו מחזירים לו את הביטחון העצמי, ואנחנו בעצם מחזירים לו את השקט הנפשי, ומה שזה דורש ממנו, זה ממש קצת, זה מה שאנחנו רוצים בעצם להעביר לו פה. שהערך שהוא מקבל הרבה יותר גדול ממה שזה יידרש ממנו. אני אתן לכם דוגמה פרקטית בשביל שתבינו. כל מה שאתה צריך בשביל להחזיר את הביטחון העצמי, זה למרוח על הפנים קרם פעם אחת בבוקר, ולהגיע לטיפול שגרתי של פעם אחת בקליניקה. אוקיי? הבנתם? הסברתי לו איזה שירות אני נותן,
אבל בהסבר שלי הסברתי לו שזה דורש ממנו הכי מעט. הכנסתי את הפן של מה זה דורש ממנו. אחרי שהצפתי לו את הערך, וישר לאחר מכן הסברתי לו שזה דורש ממנו כל כך קצת, הוא כבר נכנס לתוך המודעה, הוא כבר נכנס לתוך הסרטון, הוא כבר מבין שהוא הולך לקבל פה ערך מאוד מאוד חזק, ומה שזה דורש ממנו זה כלום. ככה אנחנו בעצם מצליחים להוביל אותו את התהליך הפסיכולוגי. יאללה חבר'ה, בואו נתקדם לשלב 4. אתם איתי, תכתבו, כל שלב פה זה זהב. אוקיי, הגענו לשלב מספר 4. אחרי שתפסנו את הלקוח בשלב הראשון, הסברנו לו את הערך, נתנו לו להרגיש מה הוא הולך לקבל, ובשלב השלישי הסברנו לו שזה דורש ממנו ממש ממש קצת, ובעצם הסברנו לו על השירות. אנחנו מגיעים לשלב מספר 4. שלב מספר 4 מאוד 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 חשוב. לתת אמון פלוס תיעוד תוצאות. הייתי רוצה לתת משפט כמו בוא איתי יד ביד, אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד, או אני איתך עד סוף הדרך, אני לא משחרר אותך. לתת לצופה שמאחורי הסרטון להרגיש אמון וביטחון בנו. אחרי שנתנו לו את המשפט הזה, אנחנו נרצה להכניס תוצאות, שהוא יראה אנשים שהיו בשלב שלו, והגיעו לתוצאה שהוא רוצה להגיע. שהוא יראה שאנחנו מקצוענים, וזה הכי מעלה לו את רמת הביטחון והאמון בנו. זה מקרב אותו יותר להפוך מצופה ללקוח משלם. שלב 5, הצעה מפתה. אנחנו בעצם רוצים בסוף הסרטון להציע לו איזושהי הצעה מפתה, בין אם זה 10% הנחה, או בין אם זה טיפול ראשון, במידה ואתה סוגר סדרת טיפולים, אני כבר הלכתי לקוסמטיקאית עד הסוף, לא משנה. הוא הבין בדיוק איזה ערך הוא מקבל, מה זה דורש ממנו. הוא ראה אמון, הוא האמין בכם וראה תוצאות של אנשים שהיו במקום שלו. הדבר היחידי שנשאר לנו זה לתת לו בעיטה בתחת בשביל שיהפוך מצופה ללקוח משלם. זה טיפ ממני, 3 דברים שאתם חייבים לשים לב אליהם. טונציה. אם הטונציה שלכם תהיה מאולצת ולא נכונה, כל הסרטון הולך לפח. סרטון שנראה מאולץ, אתם מכירים את אלה שהם כאילו מדברים, ואתם רואים שהם מדברים לכלום. אתם רואים אשכרה שהסרטון הוא סרטון לא אמיתי. זה לא עובד היום. שימו לב, דגש אחד הקריטים. צילום ועריכה ברמה של העסק שלכם. אני אתן לכם טיפ, אם כבר אתם מצלמים באייפון, ויש לי לקוחות שבעזרת צילום באייפון הבאנו למחזרי השקעה מטורפים, אתם חייבים לעשות את זה כמו שצריך. תאורה נורמלית, צילום נורמלי, לא משהו שנראה חפרי. כי אם אתם נראים חפרים בסרטון שלכם, אף אחד לא יקנה לכם, אתם תראו חפרים גם בשירות שלכם. אתם חייבים אבל לשמור על איזשהו סטנדרט מסוים, כי איך שאתם היום נראים ברשתות, ככה השירות והעסק שלכם נראה. טוב חבר'ה, שימו לב בעצם, זאת התבנית, 5 שלבים. שלב הראשון, פנייה לקהל היעד. שלב שני, הצגת הערך. שלב שלישי, הסבר על השירות. שלב רביעי, בניית אמון. שלב 5, הצעה מפתה. זו התבנית שעזרה לי ולעשרות בעלי עסקים שעובדים איתי להכניס יותר כסף בסוף החודש. חבר'ה, אתם חייבים להבין דבר אחד. מאחורי כל סרטון יש בן אדם. התבנית הזאת היא תבנית שגורמת לבן אדם לעבור איזשהו מסע. אנחנו יודעים איפה לגעת לו בנקודות הקריטיות, לצורך האינטרסים העסקיים שלנו. שהוא יהפוך מעוד צופה שקפץ לו הסרטון ללקוח משלם. דבר אחרון לפני שאנחנו מסיימים. 99% מהאנשים היום לא מסוגלים לעשות מה שאתם עושים. לא משנה באיזה סיטואציה אתם רואים אותי. בין אם הולך לכם, בין אם יש לכם כסף, בין אם אתם נכנסים לעובר ושב ורודות לכם הביצים. לא משנה מה, אל תפסיקו, תתמידו. אני אומר לכם, זה הדרך היחידה להגיע להצלחה, זה לא להפסיק להאמין ולא להפסיק להתמיד. אני גאה בכם. תמשיכו לתת בראש, המנצחים הם אלה שלא מוותרים. אוהב אתכם. האותנטי. וואו, באמא שלי, אתם לא יודעים איזה חום, נשבע לכם, באמא שלי, אתם לא יודעים, אני לפחות שעה פה רץ פה במתנה חינמית הזאת. אימא'לה, איזה חום. אימא'לה, איזה חום. וואלה, חבר'ה, זה פעם ראשונה שאני עושה כזאת הדרכה כזאת. זה לא פשוט. אבל אין דבר כזה לא פשוט. לא פשוט זה בראש, אתם מבינים? אני נשבע לכם, לא פשוט זה בראש.